בסדר, מה לעשות? כן. אחרי שיעקב... רגע, זה גם מגיע אליי? זה יונתן. זה אחר כך נדבר, בוא נמשיך. אחרי שיעקב גומר עם לבן, זה לא היה משחק, אנשים חושבים לבן זה היה אבי אבות הטומאה. עשיו פחד ללכת ללבן. יצא משם בשלום. מה זה בשלום? עשיר עצום, כבד במקנה, 60 ריבו רק כלבים שומרים לו על עצמו. זה חשב לעבוד עליו. לבן חשב לעבוד עליו. של משעה. של גדול. בסוף מי עבד על מי? יש בורא עולם. אתה הולך ישר, קדוש ברוך הוא יסדר לך את כל העניין. ראית מה זה? מקנה, צור, עבדים, שפחות. ועכשיו איפה הוא מגיע? לעשיו. עכשיו הוא מפחד יותר. למה הוא מפחד יותר? וירא יעקב מאוד, תראו מה כתוב. ויצר לו. למה? או שהוא יהרוג אותו או שהוא יהרוג אותו. בדיוק, לא דומה מלחמה עם החם שלך למלחמה עם האח שלך. אח שלך זה מלחמה יותר קשה, אתה מבין? ממה נפשך? גם אם אני אנצח, זה אח שלי. הוא לא יודע מה לעשות. מה לעשות? זה אח שלי. אבל היא אמרה להם, אמא שלהם שימותו שתיהם ביום אחד. ועוד כן, אבל סוף סוף יש לו מלחמה. וירא יעקב מאוד ויצר לו. ואז מגיע עשיו, לבא יעקב השתחווה לעשיו 7 פעמים. אומר הזוהר, מה הוא חשב שהוא משתחווה לו? הוא משתחווה לשכינה הקדושה. כל השתחוויה והשתחוויה שהשתחווה יעקב, הוא לקח לו עוד משהו מהקדושה. עוד משהו מהקדושה, מה מחזיק את הבן אדם? קדושה. גם אחד שהוא רחוק, הכי רחוק שיש, כן? אם אין לו ניצוץ קדושה, אין, הוא מת. מה מחזיק? משהו קדוש. אז כשיעקב השתחווה לו, הוא גמר לו כמעט את כל הקדושה, השאיר לו טיפה, לקח לו את כל הקדושה. הוא באמת השתחווה לשכינה. ואף על פי כן, יעקב היה צריך לתקן את זה. מתי? בזמן מרדכי היהודי. מרדכי היהודי זה היה ניצוץ של מי? של יעקב. ניצוץ של יעקב התלבש במרדכי, והמן זה ניצוץ של מי? של עשיו. לכן יעקב מה? לכן מרדכי מה עשה? לא יכרע ולא ישתחווה. ולא רק זה, הוא גם קנה אותו לעבד, את המן. והמן זה ניצוץ של עשיו. וזה לא הספיק. הוא היה צריך לעבור עוד פעם בגלגול. מתי? הגמרא במסכת קידושין מספרת, היה אמורא אחד שקראו לו רב אחא בר יעקב. מה זה רב אחא בר יעקב? יש לי רב אחי. זה התלבש בו ניצוץ של יעקב אבינו ברב אחא בר יעקב. מה היה שם? רב אחא בר יעקב היה לו בן בישיבה של אביי. הלך, אמר, אני הולך לראות מה קורה עם הילד. אם הוא לומד או שהוא משחק, בקורקינט, כל היום נוסע, לא יודע. אתה נותן להם קורקינט, אתה מחפש אותם בבית ספר, לא נמצאים. הלך, מה קרה? אביי שמע שהוא הולך מגיע לעיר, מה אמר אביי? הוציא כרוז, אף אחד לא מכניס את רב אחא לבית. למה? באותו מקום היה נחש עם 7 ראשים. שד, שהוא בדמות נחש, עם 7 ראשים. ואם היו נכנסים אפילו 2 אנשים, היו ניזוקים. בשביל להיכנס, היו לומדים שם, אבל בשביל להיכנס, צריכים להיכנס 3. סטרא אחרא בהתגלמותה הייתה שם. אמר, זה רב אחא בר יעקב יבוא, הוא אדם גדול, הוא כבר יטפל בו. הוא בא להיכנס אצל ראובן, אומר לו, מצטער, אין מקום. בא לשמעון, אומר לו, מצטער, אין מקום. מה זה כל מקום אין מקום? מה קרה היום? אף אחד לא נתן לו לישון. מה עושה בן אדם שאף אחד נותן לו לישון? הולך
לך לבית כנסת. בגדים, יש מלא מקום. הלך לבית כנסת, הבית כנסת של פעם הייתה פתוחה. היה פתוח, הלך לבית כנסת. טוב, מתחיל להתפלל, חמו, אתה שומע? מתחיל להתפלל. פתאום מה יוצא לו? המפלצת הזאת היא בעל 7 ראשים. אומרת הגמרא, כל קריאה שקרא, הוריד לראש. כמה קריאות יש בעמידה? זאב, כמה קריאות יש בעמידה? כמה אתה משתחווה? 7. 7. איך 7? 4, ואיפה עוד 3? עושה שלום. 7 קריאות, כל קריאה הוריד לראש. מה קרה? נפל עליו הגזרה הזאת. להיות בפחד המפלצת הזאת. זה יעקב, אפילו הניצוץ שלו התלבש שם. למה? בשביל שאתה השתחווית לעשיו, נכון, השתחווית לשכינה, נכון, לקחת לו את כל ניצוצות הקדושה, משהו דק מן הדק היה, צריך לתקן. ואז הוא תיקן, הרג אותו את הנחש. בבוקר, הוא אומר לו לרביי, מה זה, למה עשית לי את זה? למה עשית לי את זה? למה הרג את הנחש? מה, לא אכלת, למה אתה לא נתת לי לאף אחד, אמרת לכולם לא ייתנו לי. אז הוא אמר לו, הנה ראית, ידענו שהזכות שלך, אבל באמת למה הוא עשה את זה? מהשמיים נתנו לו לעשות את זה בגלל שהוא היה ניצוץ של יעקב אבינו שהשתחווה 7 פעמים, עכשיו אתה לא תשתחווה. אתה מבין מה זה בן אדם? כמה שנים עבר מאז? תיקן את זה, כמה שנים עבר מאז? 2000 שנה. 1,000 שנה.